אהבתי גוברת, רוצה להתבגר במדינה שמתגברת על כל הקשיים, בכל המובנים, דואגת לילדים שלה וגם למייסדים, קולטת עלייה, לומדים מניסיון, אז נזכור מה שהיה ונעשה את זה נכון, ניקח אחריות, המדינה הזאת שלנו לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו, דור חדש, קורא את המגרש, רובם לא מנוסים מספיק ולב ליבם נרגש, כמהים לשלום, היד כבר מושטת, אבל ב-GPS הם לא יודעים לאן ללכת, אז בוא נצעד צעד צעד ולא פחד, נשיג את כל שנבקש אם נשאר ביחד, נביט למציאות עמוק בתוך העיניים ונבנה עתיד טוב יותר בעבודת כפיים, כפיים, כפיים. שלום, זה נכון לשלום, ולא, לא התכוונתי למחלף באיילון, עם צפון או דרום או חיפה או תל אביב, מה נהיה מים השיבולים שמסביב, אהבה נגילה וסיגריה ונרגילה, בללייקה, קקלינקה, מקרנה, גסולינה, צ'יליבים, צ'יליבום, צ'יליבים בום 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 בום, תן לבבת המיקרופון ואיזה משהו טוב ילבום על הגל, גבעתון, סבלימינל, כובשים את המצעדים, הם חומני מגדל, בשיר יום הולדת לארצנו הקטנטונת, מגיע למזל טוב כי ימי שנה קידומת, אך אין סיבה לדאגות, 60 זה כולה 6 בשנים של מדינות, אוהב מהלב וכותב לך גברת, אתה אחת ואין לנו אחרת. לילה יקרה, אנחנו מאחלות לך הרבה אושר, שמחה, נחת מכולן, בעיקר מהתכשיט, מהתכשיט.